נעמי יש היום יום הולדת, אז הכנו לה אלבום לכבוד היום הולדת שלה עם פרפרים ופרחים ועוגת יום הולדת. זה אלבום שכל החברים בגן ציירו לך ציורים וכתבו לך ברכות לכל החברים, כי לכבוד יום ההולדת שלך רוצים לברך אותך. מי רוצה לתת לנעמי את האלבום? אורי, בוא מתוק של ילד טוב. בבקשה, תן לה את האלבום, תן לה חיבוקי ונשיקה, תגיד לה מזל טוב. הנה, אורי רוצה לתת לי. אני מלחיים קטנות. תן לה, תן לו. נותן לחייל, לא נשיקות. כל הכבוד לאורי. ויש לנו גם ברכה לנעמי. רוצה להקשיב לברכה? תחזיקי את הציורים ותקשיבי לברכה. לנעמי המתוקה שלנו, הגעת אלינו תינוקת עם שיער עומד וקופצני. הנה היום את בת 2, בובת חמודות עם קוקיות. חכמה, מקסימה, יודעת בדיוק מה רוצה. אוהבת לצייר ולשחק עם החברים, ולשמוע סיפורים ולרקוד לצלילי השירים. את רוצה להקשיב? תראי. נעמי, לך נאחל המון מזל טוב, אושר ובריאות לרוב, מכולנו שאוהבים אותך מאוד. סמדר, מיידה, שנית, שרון, ארין, וכל ילדי פעוטון צעדים ראשונים. מי רוצה לתת לנעמי את הברכה? עינת? את רוצה לתת לה את הברכה? בואי. בואי, נעמי. ג'וק קטן. מי זה לנעמי?